המקום הכי מעשה בחדר, תלכו שלושה. מה המקום הכי מעשה בחדר? שם יד מישהו מוצרת, יש לי קצת עליי, ושם זה מרגיש לבד, כן, יש לנו המקום הכי מעשה בחדר. זה תרגיל, זה מאוד חשוב. זה הסתנות עם הגדולה, כן. לא, אתה אחר, כן. עכשיו תראו, כשאנחנו עושים את התנועה הזאת, אז דבר ראשון לא נוח לנו, כי באנו למקום חדש, לא מכירים אף אחד, קודם היינו מפותחים מישהו שאנחנו קצת מכירים, נכון? ואולי קרנו מעכשיו, עכשיו הוא לא מפותחים. אבל מצד שני, שזה חופש אחר, משהו נפתח. דווקא בגלל שאני באים לחוט הזאת, משהו נפתח. עכשיו נהיה מישהו זר, אז אני יכול לדאוג עליהם, כי גמרו לבד. זה לא נגיד לו אהלן, והשני נגיד לו, זו חברה שלי, אחי. נכון? זה לא המצב, זה לא כזה, זה... על הכולם במקום אחר. אז אני רוצה שאתה חושב את התחושה הזאת, ששינינו את המקום. בסדר? היום, אני רוצה שאני מעבוד על כמה דברים שהם להיות ברגע הזה, להיות קרובים אחד לשני ולהיות עצמם. למה? כי זה החיים. זה החיים, אם אני קרוב לאחרים, אם אני יותר עצמי ואם אני ברגע הזה, אז אני חי, זה לא משנה כמו שאומר אחר לא משנה. אז אני רוצה להתחיל להסביר לכם משהו על עצמי. תראו, אני, יש לי איזו ידידה, היא שוזת עצמה במחלקה פסיכיאטרית, בבית החולים, ואני הולך לבקר אותה לפחות פעם בשבוע במחלקה פסיכיאטרית. ואני מה זה מבסוט מעצמי כשאני הולך. אני אומר לעצמי, איזה גדול אתה, פעם לא יותר הולך. זה לא כל הלכת, לא כל אחד הולך. מי הולך כל מחלקה פסיכיאטרית צריך לבקר חברה לבקר שעקורה? במקום לבלות בירושה. איזה גדול אני. עכשיו, זה לא בא לעשות להסתכלות הזאת, אני לא בא להגיד לכם, אני בא להגיד לכם, זה מאוד חשוב. כשאנחנו רוצים להיות עצמנו, חשוב לעשות את ההסתכלות הזאת ולהגיד, כן, 90% אני עולה בשביל האגו שלי, היום האגו שלי הוא אחר, פעם האגו שלי היה לעשות דברים אחרים, נכון? זה במחורה זה, לעשות זה, אתה לא שאני הייתי יותר טוב גם בזה, אבל לא משנה. לעשות זה, לעשות זה, היום, לך למחלקה פסיכיאטרית. אני רוצה להבין מה יתכנס בכלא. כאלה, לעזור לכל הסרטן, לעצור כאלה, זה האגו שלי, אבל זה אותו אגו, האגו שלי הוא חדש, הוא לבש פנים אחרות, בסדר? עדיין יש 10% שאני רוצה לעזור, אני אוהב אותה, אני יודע, ואני רוצה לעזור, באמת. אבל זה 10%, 90% זה שוב פיתוח של האגו שלי של לבש פנים אחרות, בסדר? כשאנחנו רוצים להיות עצמנו, אז אנחנו רוצים להסתכל על מקומות האלה, זה לא קל להסתכל, כל יום, כל יום. כשאני רואה את הלב של דור עם 200 איש, אני אומר, סתם הקדות, זה הקשקשן. חבר שלי, הוא אוהב אותי, הוא מביא אותי לפה, הוא משתף לצלחונים שלי. הקינה עולה לי, לא נורא מקבל יותר רק עם ממני, יש לו קבוצה גדולה, אתה לא במקום הנכון. מה לא? בדיוק במקום הנכון. מה לא במקום הנכון? תעלום. במקום המקום. למה? לא צריך להיות. בקיצור, למה אני בא להגיד לכם את זה? כי קל להגיד, אני לא כזה, אני לא מחרג, לא אומר, אני לא מקנת אף אחד, אין לי כמעט, לא שם. זה ככל שאתה יותר, יש לך על זה אגו מגובש, כמו שאני אמיר מנחה שוואה, אחד הוא אני היפה והחמדה, שהוא אני העוזר ויצא. גם שאתם כאלה, אני אהבה ואיזה, גם שאני חושב שאתה מגובש, אנחנו מתחזקים את המקום הזה, וכל מידע שלא קשור, אנחנו לא רוצים לראות בעצמנו. אבל זה בעצם, מה, אין לך, רק מה, זה כן מנהל אותנו, רק בבקראונד זה מנהל אותנו, מנהל אותנו במקום אחר, כן, זה לא שזה נעלם, זה לא נעלם, זה מנהל אותנו במקום אחר. לכן, חשוב להסתכל שם. מה שאני אתן לך לדוגמאות על עצמי זה כשאני מנסה להסתכל, אני קורא בכל המקומות אני רואה, להסתכל על המקומות, ולהגיד, זה בסדר, זה אנושי, לקנא זה אנושי, לפחד זה אנושי, כן? אני לא קינה, לא צריך להזמזוהל, זה הדברים שיש. ללכת לבית חולים כן, אני רוצה להגיד, סבבה, יש גם אהבה, יש גם זה. כשאני יכול לראות את האוסף הזה של הדברים שלי, אני יכול לקחת את עצמי יותר קליל, אני יכול לקבל את עצמי, אני יכול להיות יותר עצמי. אנחנו רוצים להיות עצמי, מה זה להיות עצמנו? לכולם קל להיות עצמנו, אני עומד פה על הבמה, לכולם, אני עצמי אחר. לא. להיות עצמי זה איפה שלא נוח לי להיות עצמי.
החלקים שאני לא אוהב, איפה שהם מעלילים, איפה ש... שם! איפה אני יכול להביא איזה חמלה למקום הזה? להביא איזה מקום של, בסדר, מותר לי להיות כזה. אז בוא נתחיל באיזשהו תרגל קטן לפני שנמשיך. אני רוצה שתסתובבו למישהו לידכם, שאתם לא מכירים, בבקשה. אבל מסתובב מלא, מסתובב מלא אליו, מסתובב מלא אליו, אליה, לא משנה, מישהו לידכם. בבקשה. שלישייה זה גם טוב, אנחנו פה לא מנוגענו. בבקשה. מבט אליי, מבט אליי. סתובבי אליה, סתובבי אליה. אז רגע. למה? מבט אליי. אז בוא נתחיל בזה ש... אני רוצה שנשתף משהו ל... אני רוצה שנשתף משהו שלא נוח לנו. למשל, בוא נתחיל בנושא של איזה קשיים יש לי פה בפסטיבל. מה הקשיים? כיף פה עם דור וזה, עושים חיים, שותים בירה. לא מדויק. באתי עם החבר שלי, כל הזמן נצמד אליי, ואני לא מצליח להפלטר. שתיים, באתי לבד, אני כל הזמן הולך ככה, אף אחד לא מחייכת אליי, נורא והיום. אין לי איפה לחנות את האאודי שלי, אני חניתי בקיבינימט, נכון? סתם. הכל אני יודע, הכל אני רואה. סתם. מה הקשיים שיש לי פה באמת? כל הזמן אני אוכלת, כי אני לא יודעת מה לעשות. אני לא מוצאת את עצמי, אני כל הזמן הולכת המונית, זית חוזרת, אלפון חמוד, כמו שעבר היום אני, אלפון חמוד חוזר. מה אני עושה? מה הקשיים שלי כאן? אבל אמיתי, לא עכשיו זה, אמיתי. יש מישהו ששמתי עליו עין, לא נראה לי שבא. לא, אנחנו פה לא כאלה, כולנו באנו לרקוד, אנחנו לא מציצים על אף אחד, אנחנו בכלל לא במשימה האלה, נכון? אוקיי, אז פה, לא, לא חייבים, אבל כל אחד שיביא משהו, מה הקשיים שהיה עד עכשיו פה? באמת, מה, כשאני מרגיש לבד, יש מציקים לי, אני מרגיש זה, העול שלי לא פה ואני אוכל יותר מדי, השירותים לא הלכתי, רצתי רחוק, מסיכים עשיתי, לא יודע מה, לא. כן, כן, מה הקשיים שלי? אז פה, אבל אני רוצה שלא יהיה דיאלוג, אלא אחד ישתף השני יקשיב, ותביאו משהו קצת יותר עסיסי, זה השחרור. זה אני, מותר לי להיות כזה, אני לא חייב להיות קול מגניב. אז בואו נתחלק רגע. רגע, אני רוצה שכל בני זוג, אחד יהיה בננה ואחד יהיה פפאיה, שנוכל להגיד מי להתחיל. בואו תחליטו מי בננה, מי פפאיה. מי בננה, פפאיה. זה תמיד מסובך להלאה. מי אננס? אני אננס. כמובן. אני בננה. אוקיי, החלטנו? החלטנו? במבט אליי, אוקיי. אז פפאיה יתחיל. והשני מקשיב לו, מסתכל לו בעיניים, מקשיב, נוכח לו. מה קשה לי פה בפסטיבל עד עכשיו? איזה בעיות היו לי עד עכשיו? מי עוד כאלה? בבקשה, פפאיה, איזה בעיות היו לי? מצולם, בסדר? אוקיי. אז כולם תמשיכים, בבת אחת, קשה לי להבין, קשה לי להבין מה רוצים ממני, לא רגילה לכל כך הרבה אנשים. זה הקושי הצד הזה שהוא זרח, הוא שם. אבל את שולטת. שיש רק שתי שירותים, יש רק שתי שירותים פה. ושפיץ' כל הזמן צמודה אליי, אני לא עוזבת אותי, אני לא רוצה לשאול.